שלום חברים יקרים, מה שלומכם? אם אתם זוכרים בשיחות הקודמות דיברנו על בריבוי גדול מאוד על מקורות מדהימים, מבטיחים בעניין סגולת המחשבה והביטחון. כשאדם יצר רגשות של ביטחון, מה הוא מושך על עצמו? הבטיחו המקורות, יתרומם מזלו, לימות קודם זמנו, לא תשתות בו עין הרע, יזכה לשמחה, לצהלות פנים, המתקוטטים עמו, יפלו תחתיו, יראה ודאי ניסים בהשגחה פרטית, יראה פלאי פלאות בפנסתו. יש לי כאן מקור חדש ומדהים. ומשם נגיע לסיפור מדהים של רבי נחמן מסיפורי מעשיות. שימו לב, כותב החפץ חיים את הדבר הבא. הבורא יתברך שמו, אינו מדקדק עם האדם לומר לו, אושיעך רק באופן שתהיה צדיק. בורא עולם לא אומר את זה. לאדם, אני אושיע אותך בפרנסה שלך, או מהחרדות שלך, או אני אושיע אותך בעניין השלום בית שלך, רק אם תהיו צדיקים. ממש לא. אבל הבורא יתברך שמו אומר לו לאדם, לא אושיעך אם תהיה מורד בי בכוונה חס ושלום. זאת אומרת, אם אדם הוא עדיין לא צדיק, ומן הסתם יוכל לומר לעצמו שהוא צדיק, יש לו הרבה מאוד פגמים וחסרונות, אבל הוא יודע בוודאות שהוא לא מורד בבורא עולם, אלא בבחינה של גלוי וידוע לפניך, שרצוני לעשות רצונך רק שהשיעור שבה יישא מעכב. ויש הרבה מאוד חסרונות, עדיין יש תקווה גדולה מאוד לישועה. ואני אומר את זה כי הרבים מבני עמנו סובלים מאמונה מגבילה. וחושבים רק אם אני אהיה מושלם, אני ראוי לישועה. אז אף אחד מאיתנו לא ראוי לישועה מצד מעשיו, אבל מצד הנהגה שמכנים אותה לפנים משורת הדין. אם אדם יצר ביטחון ומושך על עצמו את ההנהגה הזו, יכול לצפות לכל טוב. שימו לב מה כותב החפץ חיים. לכן אמרו יהושע וכלב וכלל ישראל בעניין המרגלים, אך בהשם אל תמרודו, כי כל זמן שאין האדם מורד בכוונה בבורא יתברך שמו, לעקור את הכל בכוונה, יוכל לקוות לכל טוב. אתם עכשיו יושבים בסלון, פתחתם את הערוץ הזה, ודאי שאף אחד מאיתנו לא מורד בכוונה לעקור פה משהו, אלא מה, לכולנו יש את הקשיים שלנו, ולמי יכול לומר, זיקיתי ליבי, תיהרתי מחטאתי. אבל אם אתה אדם כזה, לא מורד, אז ברוך הבא, כותב החפץ חיים, בחיים שלך, בכל ענייני הגוף, נפש, ממון, רוחני וגשמי, אתה יכול לקוות לכל טוב. וכוח הכיווי הזה, אם נוכל להפעיל אותו, מה הסגולות שבו? איך הוא כלי שמושך את השפע בעת ובזמן שצריך? איך זהו כלי שמייצר ניסים בהשגחה פרטית? תוכלו לשמוע בשיחות הבאות. מבטיח החפץ חיים, שימו לב כותרת, הביטחון הוא ברכה ודאית. שמתחזק האדם באמונה וביטחון בישועה, בוודאי באה ברכה אל תוך ביתו. מי מאיתנו לא רוצה ברכה? וכאן באמת סיפור שהכניס הרבה ברכה לחיים של כל כך הרבה אנשים. הוא סיפור שנקרא מעשה מבעל ביטחון בסיפורי המעשיות של רבי נחמן מברסלב. רבי נחמן כתב בסיפורי מעשיות, מעשיות מאוד מאוד מעניינות על שדים, רוחות, נסיכים, ארמונות, דברים מאוד מעניינים. אבל ודאי שהתמין בתוך הסיפורים הללו סודות אדירים בתורת הקבלה, רמזים על העתיד לבוא. אדמו"רים גדולים שתפסו את הספר הזה היו פשוט בוכים, שמנסים לגרד את הסודות שהם רואים שתמן שם רבי נחמן מברסלב. אבל גם אדם שקורא את הסיפורים רק על פי פשוטם כמוני, יכול להסיק משם מסקנות לחיים. כך אמר רבי נחמן. אז אני מתחיל להקריא. מלך אחד אמר בליבו, האם יש אדם שאין לו דאגות כמוני? האם יש איזשהו אדם שמסתובב בעולם הזה נטול פחד, דאגות ומחשבות שליליות, מלא באופטימיות, מחובר למשאבים של שמחה? מלך אחד אמר בליבו, האם יש כזה אדם בעולם? אני רוצה לחפש אותו. סתם מעניין שיש כאן אולי רמז ליצר הרע שנקרא מלך זקן וכסיל. איך אני רואה את הרמז הזה? הרי כתוב מלך אחד אמר בליבו. וחז"ל אומרים רשעים מסורים ביד ליבם, ויאמר המן בליבו, ויאמר עשיו בליבו. מדובר פה באיזשהו כוח שלילי שכנראה מחפש אותנו בחיים ורוצה להכניס דאגות בליבנו. מלך אחד אמר בליבו, האם יימצא מישהו שאין לו דאגות כמוני? הלך והתחיל להסתובב בעולם כשהוא מחופש לאיש פשוט. והוא מן הסתם בכל מקום ראה אנשים שיש להם דאגות ממשפטים,
מהמלכות באותה מדינה, מחובות. ראה שם הרבה מאוד אנשים מעוקבי זיווג, הרבה אנשים עם צרות. הוא ראה שם אנשים עם הרבה מאוד חודש בסוף הכסף, וכולם מן הסתם דואגים. ואז פתאום הוא הגיע לאיזשהו בית אחד נמוך שעומד בתוך הקרקע, והחלומות, החלונות למטה סמוכים ממש לארץ. אולי זה רמז לאיש אמונה. כתוב שכון ארץ וראה אמונה. והוא רואה שם דרך החלון איזשהו אדם אחד שיושב ומנגן בכינור, וצריך להקשיב מאוד כדי לשמוע את הכל. והאיש הזה היה שמח מאוד, וכדרה עם משקה עומדים לפניו. הוא רואה שם אוכל, שתייה, בשר, סטייקים של אנטריקוט, יין משובח, הוא רואה שם ממתקים, סעודה מפוארת. והאיש הזה היה שמח מאוד, מלא שמחה, בלא דאגה כלל. המלך אומר, ייתכן שיש פה אדם שאין לו דאגה? מן הסתם זה בגלל שהוא נשען פה על איזה מעמד פרנסה. הוא נכנס פנימה, אומר לו, אפשר להתארח אצלך? אומר לו, כן. הוא אומר, תגיד, מאיפה לך הכסף לסעודה כזו מפוארת? כל הסטייקים האלה, הפרגיות, מאיפה זה בא? אומר לו, תשמע, אני אדם שיודע לתקן דברים שהתקלקלו. סוג מסוים של אינסטלטור אולי. אני יודע לתקן דברים שהתקלקלו. אני הולך כל יום, מחפש אנשים שיש להם דברים מקולקלים, ומתקן אותם, מרוויח את החמישה-שישה זהובים שלי ליום. בא הביתה, קונה סעודה, מנגן ושמח. אין לי דאגות בחיים. המלך אמר לו, אין בעיה. חזר המלך אל הארמון, וגזר גזרה בכל המדינה. כל מי שיש לו דבר מקולקל, שלא ייתן לאף אחד לתקן. או שישאיר את זה מקולקל, או שיתקן בעצמו. אבל לא לתת לאף אינסטלטור להתעסק בדברים המקולקלים שלכם. בעל הביטחון יוצא בשירה, בשמחה מהבית, מחפש את האנשים שזקוקים לתיקונים, ורואה שאין אף אחד. ואז הוא שואל את האנשים, מה קורה פה? הם אמרו לו, המלך גזר, שכל מי שיש לו דבר מקולקל, אסור לתקן. מעניין את הלשון של רבי נחמן, הוא כותב, איך הגיב רגשית אותו בעל ביטחון? אז כתוב, והירה בעיניו מאוד, אך בטח בהשם. התגובה הראשונית זה, יו, מה יהיה? פחד. כולנו מדי פעם שומעים איזושהי בשורה, קצת מלחיצה, קצת מנהיגה, מיד, והירב בעיניו מאוד. אבל הוא לא נשאר שם. אך בטח בהשם. הוא הצליח, אחרי שהוא קיבל את הטיל הראשון הזה, לייצר איזשהו שינוי ברגשות שלו. והירב בעיניו מאוד, לחץ, דאגה, פחד. אולי באותן שניות יש שם איזה עלייה ברמת הקורטיזול בדם, עלייה בלחץ הדם, זרם של מחשבות שליליות. הוא הצליח איכשהו לשנות את ההתנהלות הרגשית, אך בטח בהשם. מן הסתם מדובר פה באדם שיש לו רמה גבוהה מאוד של אינטליגנציה רגשית, הוא יודע לנטר בין הרגשות, כמו שאומרים חוקרי האינטליגנציה הרגשית. אך בטח בהשם. מעניין מה הוא עשה שם. איך הוא עשה את זה? מה, הוציא אולי איזה דיסק אחד של כוח התודעה, והחל לשנן הרני מאמין באמונה שלמה כמה עשרות פעמים? מה הוא עשה? אולי הוא בא כאן לסדנאות בבית הידברות, ולימדו אותו כלים ממש מקצועיים בסדנאות שלנו איך לייצר רגשות של ביטחון. אולי עשה משהו בהמחשה בדמיון וראה את דמותו, את אותיות היו"ד כו"ד נשען והחל לשנן פסוקים של ביטחון. הוא עשה משהו כזה, תנועות, מחשבות, שינונים. אבל מה שברור, כותב כאן רבי נחמן בקיצור נמרץ, מרגשות שליליים של פחד ודאגה ולחץ, בטח בהשם. זוכרים מה הבטחנו? מה הראינו מן הקורא בשיחות הקודמות? שיש בתוך הבריאה סגולה שהוטבעה, סגולה ודאית להצלחה, שאדם יצא רגשות של ביטחון, הוא יראה ניסים בהשגחה פרטית לאט לאט. אכן, סובבה ההשגחה את הישועה שלו. תמיד הכל הסתדר לו, יוצא בחזרה מהבית ומחפש מעמד פרנסה חדש. הוא עושה את ההשתלות, ופתאום הוא רואה חוטב עצים. הוא פונה לחוטב העצים בחן מיוחד ואומר לו, תגיד לי, איך זה שאתה חוטב עצים? מה, אתה לא רוצה שמישהו יחטוב בשבילך? כבוד שלך לחטוב עצים? אומר לו חוטב העצים, כל הזמן חיפשתי ולא מצאתי מישהו כזה. אף פעם זה לא הצליח. כנראה שעכשיו הגיעה השעה. ולא, הנה פתאום מצאתי אותך, אולי אתה תחטוב לי עצים. ובאמת הוא התחיל לחטוב לו עצים, זו הייתה העבודה החדשה שלו, קיבל כל יום חמישה-שישה זהובים, הגיע הביתה, שוב פעם קנה את היינות, את הסטייקים למיניהם, את הממתקים. המלך הזה מגיע ושוב פעם רואה שהוא שמח בלא דאגה כלל. איך זה שהדברים מסתדרים לו פה? הוא אומר לו, תגיד לי, מה עשית הפעם? הוא אומר לו, היום אני חוטב עצים. אמר המלך בליבו, אקלקל לו זאת. עלה המלך לארמון וגזר גזרה, מהיום במדינה שלי עד הודעה חדשה אסור לחטוב עצים. חוק חדש הותקן שם בכנסת,
יום למחרת הולך בעל הביטחון בשמחה גדולה, בא לחטוב עצים ושומע את הבשורה. מה קרה לו בעולם הרגשי שלו? כותב רבי נחמן, ויראה בעיניו מאוד כי אין כסף, אך בטח בהשם. שוב פעם, בהלה, לחץ, עלייה ברמת הקורטיזול, מחשבות שליליות, תמונות רעות, אבל שנייה אחת הוא התעשת על עצמו, ביצע פעולות במשאבים הפנימיים, ייצר רגשות של ביטחון. ויראה בעיניו מאוד כי אין כסף, אך בטח בהשם. והנה, הוא הולך למקום אחר, ושוב פעם רואה משרה אחרת, מציע את עצמו, מסתדר, מקבל 5-6 זהובים. רואים פה בכל המהלך שתמיד המזל פועל לטובתו, לא משנה איזה אתגרים אותו מלך רע מציב. הוא החל לעבוד בעבודה אחרת, משהו בניקיון, מקבל 5-6 זהובים, מגיע הביתה, וברוך השם, הסעודה הייתה סעודה. המלך אומר לו שוב פעם, בעקבות מה זה? ניקיון באיזשהו מקום, המלך גזר גזרה, לא מנקים בשום מקום היום. שוב פעם, כבר לא כתוב פה במקרה הזה, והעירה בעיניו מאוד. כדי מרוב שהוא מתעסק בשינונים של ביטחון, בסוגיות של ביטחון, משנן פסוקי ביטחון, הולך עם הרני מאמין באמונה שלמה, שמעוצר מתנת חינם, ממש מתחוללות עבורי ישועות נפלאות בחיי, בכל עניינו מעשיי, תודה. הוא אדם, אדם שיודע ללוות מהשמחה של עתיד לבוא, להיות שמח כל הזמן. כנראה הוא כבר בנה איזשהו מסלול קבוע במערכת העצבים, של תגובה אוטומטית של ביטחון. בפעם השלישית שהוא שומע גזרה שאסור להתעסק במה שהוא מתעסק לפרנסה, לא כתוב הירה בעיניו מאוד. הוא מהלך בביטחון ומזכיר את עצמו לצבא. הוא עשה איתם תנאי בצבא, אני עובד ברמה היומיומית ומקבל כסף יום-יום. אמרו לו בסדר גמור. הזכיר את עצמו לצבא, מקבל 5-6 זהובים, הולך הביתה, והסעודה הייתה סעודה. שוב פעם מגיע המלך, שומע את זה, הלך המלך וגזר גזרה שבצבא אסור לשלם שכר יומיומי, אלא רק שכר שהוא חודשי. בואו נראה איך הוא יסתדר בימים הקרובים. מגיע אותו בעל ביטחון, אומרים לו, תשמע, אי אפשר לעבוד ברמה יומיומית. הוא לא נבהל, כנראה כבר בתת המודע שלו, תנועות הביטחון, תנועות מחשבתיות של ביטחון, כבר קיימות על אוטומט, כמו שאומרים. והנה, הוא מצא לעצמו רעיון חדש. תמיד יש יצירתיות חדשה. הוא הגיע למצב שהוא לקח את החרב שלו, חרב של חייל, שבר את החרב מהקט, חיבר אל הקט חתיכת עץ, והכניס את החרב מעץ אל הנרתיק. כך אף אחד לא יודע שהוא שבר את החרב. ואת הברזל האמיתי של החרב שם למשכון, ועבור זה קיבל כסף באותו יום 5-6 זהובים. הוא אמר, אני אקבל את הכסף, אני אסתדר, אחר כך אני אקח את הברזל, אתקן שוב פעם את החרב עם הקט, כך שלא גזלתי שום דבר מהמלך, אף אחד לא ישים לב לנזק הזה, והכל בסדר. המלך מגיע, רואה שיש לו עוד פעם סעודה. לא, עוד פעם הסתדרת. כאילו, איך זה יכול להיות שכל הכוחות, נסיבות, אנשים, אירועים, מקרים ופרטים, פועלים תמיד לטובתך? תמיד השעה עומדת לו, תמיד הוא מסתדר. הוא אומר לו, תשמע, אני לקחתי את ה... הוא מגלה למלך כי הוא לא יודע שזה המלך. אני שברתי את החרב, שמתי אותה במשכון, קיבלתי כסף, עכשיו יש לי באמת, אף אחד לא יודע. הוא מוציא מהנרתיק ומראה לו חרב מעץ. אמר לו המלך, בסדר גמור. הלך המלך, כינס את החיילים שלו ואמר, תוציאו מבית האסורים איזשהו אדם שחייב מיתה. אדם שמצד הדין צריכים לערוף לו את הראש. הוא סיפר לחיילים שלו, יש פה איזה אחד כזה איש פשוט, ששבר את החרב ושם במקום העץ. אני מתכוון לעשות ממנו צחוק. אני מתכוון לקרוא לו ליד כולם, ולבקש ממנו להוציא את החרב החדה ולערוף את הראש של האדם שכבר חייב מיתה ממילא. ואז כשהוא יוציא את החתיכת עץ הזו, נגלה את הטעות שלו ונעניש אותו בעונש חמור. מעניין, הוא קורא לאותו בעל ביטחון ואומר לו, תקשיב, טוב, יש לך חרב. אני רוצה שתוציא אותה מהנרתיק ותערוף את הראש של האדם הזה שחייב מיתה. בעל הביטחון, לא כותב שם רבי נחמן והעירה בעיניו מאוד, הוא נתקע באיזשהו מצב מאוד מאוד מבייש, מאוד מביך, מאוד מסוכן. אבל מן הסתם אדם כזה שכבר מורגל, איך אומרים בהתחלה, אנחנו יוצרים את ההרגל, אחר כך ההרגל יוצר אותנו. בהתחלה את מתאמצת, בהתחלה אתה ואני מתאמצים לייצר שינוי ברגשות של ביטחון בכל מצב. עם הזמן... אחרי שיצרנו את ההרגל הזה, יצאנו מאזור הנוחות ועשינו עבודה, אחר כך ההרגל הזה יוצר אותנו, יוצר את ההתנהלות שלנו, את צפיפות העצם שלנו, את מערכת העצבים שלנו, את בריאות המוח שלנו.
הוא מעביר אוטומטית מסרים מעצימים אל התת מודע, כל הזמן ההרגל הזה. אבל ההרגל הזה גם מושך עלינו ברכות, ישועות ונפלאות בהשגחה פרטית, מי שהבטיחו כל כך הרבה מקורות, בעניין רגשות של אמונה וביטחון. באמת הוא עומד במצב המבייש הזה, ונסתם בעולמו הפנימי הוא זועק כל מיני פסוקים של ביטחון, מבטל את הנסיבות, מדביק את המיקוד בקדוש ברוך הוא, משנן את סגולת העינות מלבדו, מבטל בליבו ביטול גמור ולמשגיח על שום כוח ורצון שבעולם, ומשעבד ומדבק תואר מחשבתו לכוח היחיד שמפעיל פה את כל הנסיבות. ואז הוא אומר למלך, ממש ברוגע, תגיד לי, אבל אולי האיש הזה לא חייב מיטה? אולי מצד הדין אסור להרלוף לו את הראש, אני הרי מקפיד על הדינים כמו שצריך. אומר לו המלך, לא, לא, לא. אתה יכול להיות רגוע, בדקנו בדינים, הוא בוודאי חייב מיטה. אולי בכל זאת, אולי אתה טועה אדוני המלך חס וחלילה, ואני הורג פה מישהו חף מפשע. אומר לו המלך, אנחנו בדקנו ומצאנו שהוא חייב מיטה, תהרוג אותו. בעל הביטחון עומד עם החרב, עם היד על הקט, מול האדם שחייב מיטה, ומתחיל להתפלל בקול רם כדי שיראו, והוא אומר בתפילה שלו, ריבונו של עולם, אינני יודע באמת אם האדם הזה חייב מיטה. אני רוצה לעשות איתך עסק, ואני סומך עצמי עליך. אם האדם הזה חייב מיטה, אז אשלוף את החרב הזו, ואחתוך לו את הראש. אבל אם הוא לא חייב מיטה, תן לי סימן, שהחרב שאני אוציא, תהפוך מברזל לחתיכת עץ. ואחרי שהוא התפלל את התפילה הזו כמה פעמים, הוא שלף את החרב ואומר, יא, הנה החרב הזו הפכה לעץ. המלך וכל המשרתים שם התפקעו מצחוק. איזה חינניות, איזה פתרון יצירתי הוא מצא. איך הוא הסתדר גם במצב הזה? ואז הסיפור מסיים בכך שהמלך אומר, המלך צחק, שמח מאותו אדם, ראה המלך שהוא איש נאה כזה, ופתרו לשלום. איך כתוב, ברצות השם דרכי איש, גם אויביו ישלימו עמו. אפילו המלך, אותו מלך שאומר בליבו, אותו יצר הרע, התאהב בו ופתר אותו לשלום. אדם שרוצה לצאת בשלום מן הדאגות שלו, הרגשות השליליים, החרדות והפחדים, מחולאים, נפשיים ופיזיים, רוצה להימלט, לברוח מן החובות ומן הצרות ומן הגזרות הרעות. אחת הסגולות החזקות ביותר, שכל המקורות מכל כך הרבה כיוונים צועקים, זוהי עבודה על זרם של מחשבות שמייצר אמונה בישועה וביטחון. כפי אמונתנו בהשגחה הפרטית, כך ההשגחה תתחזק עלינו. זוכרים? השם צלחה. יש שתי התנהגויות פורצות דרך, שמאפיינות את כל אותם אנשים שהצליחו לייצר רגשות של ביטחון. אנשים פשוטים מאוד. אנשים שנראים אפילו מאוד מאוד חומריים, הצליחו לייצר ממש רגשות של ביטחון בכל מצב, מבלי קשר לנסיבות החיצוניות. הם בקושי חווים דאגות יחסית למה שהיה בחיים שלהם קודם. הם חווים דאגה, אבל גם יודעים איך לצאת ממנה. חווים פחד, חווים חרדות, אבל יודעים להפוך את הרגשות, הרגשות של אמונה, ביטחון, וחיים הרבה יותר, חווים הרבה יותר שלווה, רוגע, שמחת חיים ואופטימיות. יש להם מפות מעצימות במוח. מה מאפיין בדרך כלל את האנשים הללו? א', הם אנשים שלומדים ברמה היומיומית תוכן שעוסק בסוגיית ההשגחה הפרטית והביטחון. יש להם איזשהו ספר, ספרים, ספרונים, קונטרסים, דיסקים, מארזים, שהם עוסקים כל יום בסוגיית האמונה והביטחון. הם כל יום תובלים את התודעה שלהם בעניין הביטחון. וממילא, הדבר הזה לאט לאט מחלחל אל המוח. דבר נוסף, יש הנהגה ידועה בעם ישראל, אדם שבאופן יומיומי מתמיד לשנן פסוקים של ביטחון. כותבים על זה חכמנו הקדמונים שהוא יזכה בסוף לייצר רגשות של ביטחון וישמר מכל נזק, ישמר מכל רע וגם יראה הצלחה ברוכה במסע ומתן. כשאדם לוקח פסוקים של ביטחון ומשנן אותם באופן יומיומי בלהט וברגש חזק, כשהוא קם בבוקר, כשהוא נוסע ברכב, כשהוא מטייל בפארק, כשהוא בדרך לעבודה, מדי פעם בזמן העבודה, בזמן הקריאה, לפני השינה, הוא לוקח פסוקים של ביטחון שהוא מתחבר אליהם. כתוב בספר משלי, פסוק של ביטחון, בטח אל השם בכל לבך ואל בינתך אל תישען. חרדת אדם ייתן מוקש, ובוטח בהשם יסוגיו. ברוך הגבר אשר יבטח בהשם, והיה השם יבטחו. כי אתה השם טוב וסלח ורב חסד לכל קוראיך. השם צבקות עמנו, משגב לנו אלוקי יעקב סלע. השם צבקות אשר אדם מותח בך. גול על השם דרכך, ובטח עליו, והוא יעשה. פלא פלאים, אדם ייקח כמה פסוקי ביטחון שמדברים על נפשו,
ישנן אותם, המוח יבין את המסר, ולאט לאט נהפוך ממש למומחים בייצור רגשות של ביטחון. אני רוצה לסיים ברשותכם באיזושהי הבטחה מעניינת שמופיעה בספר התהילים. יש מבין פסוקי הביטחון שראיתי פסוק מאוד מעניין בספר התהילים. שכון ארץ וראה אמונה והתענג על השם ויתן לך משאלות לבך. מה זה שכון ארץ וראה אמונה? אז רשי כותב לפני 900 שנים. מה זה וראה אמונה? שתהיה רואה ומזין את האמונה כל הזמן. כמו שיש רואה צאן, שהוא מנהיג את העדר, הוא רואה אמונה, ושתהיה רואה ומזין את האמונה כל הזמן, כל יום. תשמע שיחות, תשמע דיסקים, תלמד חומר, תסביע את עצמך באמונה. זה פירוש אחד. עוד פירוש של וראה אמונה, שהאמונה תהיה הרואה שלך. כמו שהעדר, הצאן, לפני שהם בוחרים ללכת ימינה שמאלה, הם מסתכלים על הרואה, והוא מורה להם לאן ללכת, אז תהפוך את האמונה והביטחון לרואה שלך. תמיד תשאל את האמונה, אמונה יקרה, מה עושים בכזה מצב? היא תשיב לך, תשנן פסוקים של אמונה וביטחון, תאמין שמתחולת עבורך ישועה, תייצר תנועות מחשבו כאלה, תייצר רגשות והדברים יסתדרו לאט לאט. כמובן עושים גם השתדלות, אבל וראה אמונה זה או להיות רואה ומזין את האמונה, או שתהפוך את האמונה למנהיג שלך. נו, מה ההמשך? אם יתקיים בך שכון ארץ וראה אמונה, ההמשך של הפסוק, והתענג על השם ויתן לך משאלות לבך. כותב רשי על הפסוק הזה את הביאור האמיתי. מה פירוש והתענג על השם ויתן לך משאלות לבך? כותב רשי בלשון הזו. תתענג בתפנוקים על משענתו של הקדוש ברוך הוא. בקיצור, חיים של ישועות, של עונג, של תפנוקים, ברמה הפסיכולוגית. זה מייצר פסיכולוגיה של מנצחים. איזו אמונה מעצימה זו? איזו נקודת אחיזה? בתפנוקים, כל מי שעוסק בסוגיית האמונה והביטחון, כל כך מתחבר לפירוש הזה. זה ממש פינוק לנפש, מחסה, משענת, עבודת הביטחון. ויתן לך משאלות ליבך. גול על השם דרכך. רשי כותב, גלגל עליו כל צרכיך. כל צורך שיש, מכף רגל ועד ראש, דברים קטנים, דברים גדולים, גלגל עליו, דבר איתו, גול על השם דרכך, ובטח עליו, והוא יעשה. הקדוש ברוך הוא יזכה את כולנו לעבודה על עניין המחשבות החיוביות, עבודת הביטחון, בעזרת השם, נחווה כולנו ישועות גדולות ונפלאות. תודה רבה, ולהתראות בסדנאות בבית הידברות. בשורות טובות ובהצלחה.